siyafa bili kuleta. וואי, איזה נחיית הוואד. הגעתי הכל, מה אתה רוצה? אתה פשוט כך גרוע, אתה משחק 20 שנה ואתה פשוט לא משתפר. אתה רואה שיקרת רוט בומב. מה אתה צוחקים מאפס הזה? פשוט למה אתה משחק שבועיים, זהו, אתה רואה שבועה, ארבע שנים. איזה ארבע, עשר, באמת עשר. אני בא, אני בא. יש מצרמן! אני בא, אני בא עוד פעם. יכולו את התחת, נו. אני צריך, יש לי כדורים. בכל רגילות, רגילות, רגילות. או, וואו. רגילות, רגילות. איתה מרגע, ספלים עובדים עם זה, לא רק הכותב.